צהל הוא צבא הכיבוש? צהל הוא צבא הכיבוש. אבל, ויש פה אבל, השאלה לאן אנחנו רוצים להגיע היא זו הייתי אומר, צובעת את כל העניין הזה בצבע האמיתי. אם פנינו לממש את העשייה הצבאית באופן שיביא לסיפוח מיליוני פלסטינים, הרי אנחנו באמת גוזרים על עצמנו כליה. אבל רגע, צהל הוא צבא כיבוש, זאת אומרת שילד בן 18 שהוא מתגייס לצבא, לובש את המדים, נשבע עם התנך, ואומר, אינני נשבע. אבל זה לא כל התמונה. אז הוא מתגייס לצבא כיבוש? כן, אבל את רוצה לקחת מציאות מורכבת ולפשט אותה לכדי מילה. וזה שגיאה בעיניי. אי אפשר לפשט את זה לכדי מילה. הרי זה לא שבאנו לשם, ראינו איזה קולוניה, ופלשנו אליה, ברגל גסה. זה לא המצב. מלחמת ששת הימים, מלחמה שבסופו של דבר נכפתה עלינו, יצאנו להגן על עצמנו, והבסנו את הצבא הירדני. קודם כל משם זה מתחיל. מה עשינו אחר כך? אני מזכיר שכל השנים הראשונות היינו בתחושה שאוטוטו יהיה הסכם שלום וזה חוזר. במקביל לתחושה הזאת שהובלה על ידי השלטון דאז, התחיל מפעל ההתנחלויות. כבר אז התחיל למעשה מגמה שאומרת, לא, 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 אנחנו לא נמצאים מפה לעולם. והקרע הזה, המתח הזה, לוקח אותנו עד ימינו אלה. אני הרי מכיר את מציאות הכיבוש היטב. פיקדתי על יהודה ושומרון למעלה משנתיים. באמת, כל חיי הבוגרים עברתי בתוך המרחב הפלסטיני, חזור ושנו, חזור ושנו.